המבזק מוגש לכם בחסות פיד ימין בטלגרם. הצטרפו לערוץ הטלגרם של פיד ימין כדי שתדעו מה קורה בכל רחבי הימין בכל רגע נתון. ובכן, המלחמה במפרץ. משא ומתן בין ארצות הברית לאיראן באיסלאמבאד הגיע למבוי סתום. איראן סירבה לוותר על שאיפותיה הגרעיניות. הנשיא טראמפ הצהיר, איראן לעולם לא תחזיק בנשק גרעיני. ועם זאת, המגעים העקיפים נמשכים, וטראמפ משדר אופטימיות בצל תגבור הכוחות האמריקאים באזור, כולל בעזרת קבוצת קרב שלישית בהובלת נושאת המטוסים, ג'ורג' W.H. בוש. Also, but we're putting on a complete blockade. We're not going to let Iran make money on selling oil to people that they like and not people that they don't like or whatever it is. It's going to be all or none, and that's the way it is. ארצות הברית מחריפה את הצעדים הכלכליים, מצור ימי על איראן וסנקציות נגד כל מי שמאפשר לאיראן העברת כספים, כולל איום על בנקים בסין. דוברת הבית הלבן הכחישה את השמועה שארצות הברית ביקשה להאריך את הפסקת האש, ואולם הערכה כזאת נראית עתה סבירה. לבנון, לראשונה משא ומתן ישיר בין ממשלת ישראל לממשלת לבנון. מזכיר המדינה האמריקאי מרקו רוביו אירח את הפגישה. שגריר ישראל בארצות הברית יחיאל לייטר התייחס לאפשרות שצרפת תסייע במשא ומתן. Did Israel make a concerted active effort to keep the French away from these negotiations? Well, I hope we won't have to make a concerted effort, but we certainly don't want the French anywhere near these negotiations. We'd like to keep the French as far away as possible from pretty much everything, but particularly when it comes to peace negotiations. They're not needed. They're not a positive influence, particularly not in Lebanon. נייט פרנצוס קוגו. נזכרנו באמירתו המפורסמת עירית של הגנרל האמריקאי נורמן שוורצקופ, לצאת למלחמה בלי צרפת זה כמו לצאת לצייד בלי אקורדיון. התקיפות הישראליות נמשכות בעיקר בדרום המדינה. בג"ץ בן גביר שבו נעסוק לא מעט. הסוריאליזם המשפטי של ישראל עולה לגבהים חדשים ומתעלה על עצמו. אתמול התקיים דיון בבג"ץ, דיון מופרך נטול בסיס חוקי בעתירות הדורשות להורות לראש הממשלה לפטר את השר בן גביר, למרות שאין נגדו כתב אישום. הטענה היא שבן גביר מתערב באופן פסול בעבודת המשטרה. במהלך הדיון קבע שופט שטיין שבג"ץ הוא שיקבע את גבולות הסמכות של עצמו. כשאנחנו משחקים את כל משחקי השפה של ויטגנשטיין, קשה מאוד להימלט מן המסקנה שיש לנו סמכות, גם לקבוע שיש לנו סמכות וגם לקבוע שאין לנו סמכות, וכנראה שיש לנו סמכות. כל השאלה היא שיקול דעת. בג"ץ עירית המציא אבן שבג"ץ לא יוכל להזיז אותה עד שהוא כן יוכל להזיז אותה. לדיון באירוע התמוה הזה האזינו לפודקאסט המשפטי של ערוץ שומר סף בלתי סביר בעליל, בהגשת עורך הדין מיכאל דבורין ועורך הדין ערן בן ארי. הדיפ סטייט, עוד קשר נחשף. אבישי גרינצייג חשף בערוץ i24 בקשה של היועמ"שית מרונן בר, אז ראש השב"כ, להעביר לה חומרים בעניין המעורבות של השר בן גביר בעבודת המשטרה, כדי שהיא תוכל להשתמש בחומר הזה בתגובה לעתירות שדרשו את פיטורי בן גביר. היא מייצגת כזכור לכם את הממשלה, אבל היא לא באותו צד. היועמ"שית גלי בהרב מיארה חטפה על כך בעקבות הגילוי הזה בישיבת הממשלה, ואולם הכחישה מכל וכל את הדבר בפני השרים. הוועדה המייעצת למינויים לתפקידים בכירים בראשות נשיא בית המשפט העליון בדימוס אשר גרוניס אישרה את מועמדתו של האלוף רומן גופמן לתפקיד ראש המוסד. הסירה עוד מכשול מדרכו, אבל כמו שאתם בטח מנחשים מיד הוגשו עתירות בשמאל כנגד המינוי הזה. ראש הממשלה התייצב בפני המצלמות כדי לתאר את הישגי ישראל במלחמה, מלחמת שאגת הארי, ולהסביר גם את האתגרים הצפויים לנו, לכוחותינו. ערוצים 11, 12 ו-13 לא שידרו את ההצהרה מחשש שהיא תשחק לטובתו של נתניהו בדעת הקהל, או כך לפחות אנחנו משערים. בית משפט השלום בתל אביב, עירית הידעת, גלגל מכל המדרגות את תביעת ההשתקה המופרכת של רונן ברגמן נגד אחד גדי טאו בנושא ההדלפה שפרסם ברגמן
ערב מבצע הביפרים, כבוד השופט ליאור גלברד לא מצא לנכון לשמוע הוכחות, ופסק לאחר דיון קדם משפט בלבד. אתה אומר, אתה צועק כי יש לפני הגול, והופ לפני שקפצת, בגלל שאתה לא יכול לדעת מה יקרה במחוזי, שכן ברגמן הולך לערער. ברור, אבל אנחנו ססים אלי קרב, כידוע לך. אני אמרתי מההתחלה שאת הקרב הזה אבל אל תחגוג ניצחון עד שלא... תזכור, זה יכול להגיע עד לבית המשפט העליון, רשות הערעורים העליונה. וזכור מה קרה בבית המשפט העליון, אחרי שבמחוזי קבעו שאילנה דיין אשמה בפרשת סרן רש. ועד היום אנחנו חוגגים על אילנה דיין בפרשת סרן רש, ללמדך שאני אחגוג גם אנחנו נפסיד בערעור, מכיוון שאז אנחנו נחגוג חגיגה אחרת על זה שבית המשפט, למרות הדרישה האבסורדית, עומד לצד מגיניו, שכן יד רוחצת יד. ברגמן, על פי הפסיקה, ישלם לגדי 15,000 שקלים הוצאות משפט, או שלא, אם יפסקו אחרת בערעור. נפתלי בנט מציג, שמאל על מלא מלא. בנט ממשיך למנות אנשי שמאל למפלגתו, אחרי אייל נווה השבוע הוא הכריז על צירוף יונתן שלו, הטוען שהוא מייצג מילואימניקים הדורשים שוויון בנטל. שלו הוא בן 23 והוא בנה של חברתו הוותיקה של בנט, אשת העסקים הקפלניסטים, נדמה לי מיכל שלו, כן? כך חשף מוטי קסטל בערוץ 14. הבחירות בהונגריה, אחרי 16 שנים רצופות בראשות הממשלה ההונגרית, ויקטור אורבן הפסיד ליוצא מפלגתו פטר מג'יאר. בבחירות כלליות פרשנים רואים במהפך ניצחון של חסידי האיחוד האירופי והגלובליזם על פני הדמוקרטיה הלאומית של אורבן. השמאל הישראלי כמעט כאיש אחד חגג את תבוסתו של אורבן, מי מבורות ומי מתגובה פבלובית כנגד כל מי שהוא ידיד של מדינת ישראל ושל הקהילה היהודית בארצו. ולסיום, נשיא בית המשפט העליון בדימוס, אחד אהרון ברק, אמר בסלון הזיכרון, בסלון לשכת עורכי הדין ביום הזיכרון לשואה ולגבורה, שהוא מזהה תהליכים. אם זה קרה במדינתם של בטהובן, באך, בבאך זה יכול לקרות גם אצלנו, לכן אם הדמוקרטיה לא תגן על השופטים, השופטים לא יוכלו להגן על הדמוקרטיה, שכן כידוע לכם, זה מה שהשופטים שלנו עושים, נון סטופ, ולכן הם מנסים לפטר שרים שנבחרו. עד כאן כותרות החדשות לסוף שבוע הזה,